הנה. דו, רה. ועכשיו נעשה למי. פה נשים את המי, כאן במקום הזה, בשביל המי, כאן נעשה את המי, מי. דו, רה, מי, דו, רה, מי. אלמה, מה סבא עושה? חליל. איך הוא עושה את החליל? מצינור. מצינור. צינור, יש לי אולר שיש לו להב שעושה חורים, להב קטן, חד מאוד, והוא יכול לעשות חורים. אז זה היה דו, זה רה וזה מי. ומה אחרי מי יש לנו? דו, רה, מי. פה. נכון. על מה טוב יודעת? מאוד, אלמה. באמת, על מה יודעת? הנה עכשיו עושים את הפעה. זה יותר קטן. קצת יותר קטן. הפעה הוא קצת יותר קטן. כי יש רק חצי מרחק. יותר קטנצ'יק שלי. קטנצ'יק. שלא יהיה גדולצ'יק. תראה. איזה יופי. נפלא. ואחרי פעה מה יש לנו? מי. לא, דו, רה, מי, פא, סו. סול. הנה סול, הנה סול. הנה סול. הנה סול. עושים את הסול. עושים את הסול. זה היה מחובר לצינור? אוי, איזה יופי. זה היה מחובר לצינור? לא, זה רק הבית של העולם. אני מכניס את העולם בפנים וזה שומר עליו. שלא יתקלקל ושלא ישרת. בואו נראה אם הסול בסדר. עכשיו נבדוק את הסול. כן? דו, רה, מי, פא, זה נורא קטן. סול. דו, רה, מי, פא, סול. בואו נראה. חסר לנו הלה עכשיו. חסר הלה. אוי, צריך לעשות לה. בואו נעשה לה. בואו נעשה לה. בואו נעשה לה. לה. בואו נעשה לה. בואו נעשה לה לה. בואו נעשה לה לה. לה לה לה. לה לה לה. לה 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 לה. לה לה לה. לה. יש מצה טעימה. מצה טעימה. טעימה. איזה יפה. ועוד פעם. נגמר. חסר לנו סי. חסר סי. סי. זה נורא קטן. חסר סי. סי. You can see the sea. You can see the sea. The sea. See. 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 You see how I make the sea? Do you see how I make a sea? See. See. The sea should... עוד פעם נראה. רגע.
את רואה על מה את הדו? הנה זה דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. עכשיו אפשר לנגן את כל השיר. ייי. אין דו. כל הכבוד לסבא, תראי, הוא בנה חליל שלם מצינור של פלסטיק. עם דו, רה, מי, פה, איזה סול, יופי, סי, דו. עם דו רמי פה סול סי דו. וזה מתנה לעלמה ולאבא שלה. מתנה לעלמה. עלמה, תגידי תודה רבה לסבא. אולי תתני לו נשיקה, הוא עשה לך כזה חליל יפה. אני התגלחתי זה בשביל לא. נשיקה. אתה כמו יואל, גם יואל, כל פעם הוא מתגלח בשביל שהוא יקבל נשיקות. הוא קורא, אתה יודע מה שאלמה הייתה אומרת לו, אתה קקטוס. קקטוס.